בואו נראה מה קרה ברויאל הזה. לא יכולתי לראות עליו, לא רציתי. העדפתי לבנות פה קצת שיהיה לי. פה כבר זה היה קשה שלא לראות עליו. פשוט עמד שם. עמד וחיכה. ממש קליל. עכשיו אני דווקא רוצה לעבור לשני. שחקן השני. וואה, היו לו הרבה קילים. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 קילים, 200 קילו זה נקרא. 8 קילים, סליחה. היה די היי. אוקיי, כמובן, עם הרוב פנצ'ר. העפתי אותו לזון קצת, אוקיי. בונה יפה, בסך הכל, לא כזה עכשיו. אבל כל הזמן נשתמש ברוקט לאנצ'ר הזה. נתן לי פה 31. אני אסתמך על הרוקט לאנצ'ר הזה. פה אני שמתי על עצמי. הפילדים. שוב, היה עם פחות ביטחון ממני בנוגע לבניות. המשכתי לשים עליי שילדים, פעלתי נכון ממש בקטע הזה. עם זה. לא הפסיק. ואני הלכתי עם הבניות. מתישהו לדעתי זרקתי אותו פשוט לזון עמוק. הנה, וואה, זה ממש רחוק. כן, הוא לא הגיע כבר. וואו. איזה יופי. ויקטורי רויאל, ספרטה AI.